הרב מודי, תת כסלון. דיברנו על העניין של החלוציות. באמת הופעת החיים שהיא יותר נצרכת לדור שלנו, להחיות אותה. אנחנו יודעים שהמפעל הגדול, הנפלא הזה, הקודש הזה של בניין מדינת ישראל, כמו שאנחנו היום זוכים להיות בתוכו, נבנה על ידי החלוצים. החלוציות, אנחנו גם יודעים שהחלוציות הזאת, הרוח הזו החלוצית, היא כבר לא היא לא אין פסך קוראים לזה בשונות של היום, כבר תייחסים אליה כאל דבר שחלף ועבר מן העולם בתרבות הכללית שמקיפה לצערנו את מדינת ישראל. ופשוט לנו שצריך גם להשיב את החלוציות. אנחנו עוד הרבה מאוד אתגרים יש לפנינו, הרבה מאוד התמודדויות שעומדות בפני מדינת ישראל, התמודדויות פנימיות, התמודדויות חיצוניות, ובשביל זה האומה צריכה חלוצים שיצאו לפני המחנה. גם זה פשוט לנו. לפעמים אנחנו טועים, יש בתוכנו טועים וחושבים שאנחנו כציבור דתי-לאומי שעוד קשורים בכל הרוח החלוצית צריכים להתאמץ להקים לתחייה את החלוציות של הציונות החילונית. כמובן בתור אנשים דתיים, אנשים שמניחים תפילין בבוקר ואנשים ששומרים שבת ומתפללים במניין וגם לומדים דף יומי ומשאר וכו', אבל בעצם אותה ציונות של ז'בוטינסקי או של ברל כצנלסון או שלא משנה א' ד' גורדון, כל אחד מאלו שבאמת דיברו דברים גדולים ופעלו פעולות גדולות והחיו רבים בדבריהם, לפחות במובן הגלוי והחיצוני, גרמו ועודדו לפעולות גדולות ונכבדות, אנחנו צריכים לנסות להחזיר את זה, אולי בצורה משופצת, אולי בצורה מתוקנת. אילו היה בידינו, נאמר, לקחת חנית וחרב ולדקור את כל התרבות הזאת של הפרטיות והניתוק מהקרקע והתלישות והכל, כל מדינת ישראל הייתה חוזרת למצב כמו שהיה בימי הפלמ"ח ובימי, לא שאז כולם היו ככה, גם אז מלחמת השחרור כשאנשים נהרגו בשיירות בדרך לירושלים היו כאלה שישבו בתי קפה בתל אביב, זה לא תמיד יש תופעות כאלו, אבל לפחות זה היה הגאווה, אדם משתמט מהצבא, גם לפני 30 שנה מי שמשתמט מהצבא זה היה בושה וחרפה. וזה אנחנו, אילו היינו יכולים, אז היינו חוזרים לזה, זה היה נפלא. כמובן זה מצער שאנשים לא מספיק שומרים תורה ומצוות, צריך ללמד, לשמור תורה ומצוות וכו' וכו'. יש לפעמים תחושה שלא מעט אנשים מרגישים ככה, בסגנון כזה או בסגנון אחר, לפעמים אתה מוצא את זה אפילו בתנועות פוליטיות מסוימות שנראה קצת שזה קו שם. וזו טעות גדולה, כל התהליכים שעוברים עלינו הם לא לחינם, הקדוש ברוך הוא ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות, הוא יודע בדיוק מה הוא עושה עם מדינת ישראל. כל המשבר הגדול הזה שיש מאז מלחמת יום הכיפורים, לפני כן, אבל מאז זה בלט יותר, יש לזה תפקיד. הריקבון נועד להצמיח משהו חדש מהיסוד. זה ידוע ומפורסם,
מדברי המהר"ל בנצח ועוד מקומו, שתמיד הסדר הוא שההיעדר קודם להוויה, כמו הסדר הטבעי, כמו הסדר הטבעי, הגרעין כשזורים אותו באדמה הוא נרכב קודם, ואחר כך מתוך זה הוא צומח צמיחה גדולה יותר. הביצה היא קודם נשרחת ואז היא מתפתחת והופכת, אז העובר הפרוח גדל בתוכה. זה סדר ידוע ומפורסם, ולא לחינם הסדר הזה. הסדר הזה הוא נועד בשביל שתופיע צמיחה חדשה שהיא לא בנויה כמו בנוער, כי אנחנו בונים בית. אדם בונה קומה ראשונה, בנה את זה לפני 100 שנה, יש לו בית שהקימו אותו, יש לו קוטג' שהקימו את תל אביב. עכשיו על גבי זה הוא רוצה לבנות עוד 2-3 קומות, יש לו משפחה גדולה ונדה בית בתל אביב, זה רכוש טוב מאוד, רוצה שיהיה לו שם 4 קומות. אז הוא יכול לעשות טלאי על גבי טלאי וחיזוקים ולהוסיף על הבית הזה עוד 2-3 קומות. הוא יכול להרוס את הבית הזה ולבנות את הכל מחדש, להניח יסודות הרבה יותר עמוקים ולפתח את הכל, לבנות את הכל מחדש. אמנם המשל הזה האחרון שאמרתי הוא טוב ולא טוב. הוא טוב במובן הזה שאם אתה רוצה לבנות דבר גדול יותר וחזק יותר, אתה צריך לפתור את הדבר הקודם. הוא לא טוב במובן אחד, שבדוגמה הזאת של הבית, שאתה סותר את הבית, אתה לא נשאר שום דבר מהדבר הקודם. במשלים שהבאנו מעולם החי, תמיד עולם החי והצומח הוא יותר קרוב לענייננו. המשל שהבאנו מהזרע שזורים אותו באדמה והוא נרכב, מהביצה שהיא נשרחת ומתוכה יוצא האפרוח, שם יש ריקבון אומנם, לכאורה נראה שנרכב לגמרי, אבל אנחנו יודעים שזה לא ככה. הגרעין של הגרעין הוא נשאר, זה לא לחינם צומח. למה אדם זורע גרעין של חיטה ולא יוצא לו קוץ ולא יוצא לו... היה באמת פעם, בזמן הכללה היה דבר כזה. אבל למה מחיטה גדלה חיטה אם זה נרכב? אלא הריקבון באמת לא מגיע, זה לא כמו בית שאתה סותר אותו, הורס אותו, אתה מפנה, שלא יישאר שום דבר, שטח פנוי לחלוטין, זה לא ככה. אלא נשאר משהו בתוך הריקבון הזה, נשאר הגרעינים התורשתיים וכולי, נמצאים שם בתוך הריקבון הזה, ובכל זאת זה צריך לעבור תהליך של ריקבון. ככה זה גם בתהליך שלנו עכשיו. החלוציות הזאת שפעלה פעולות גדולות ונפלאות, מסורת נפש אדירה, וזכויות גדולות ואדירות, כולל שמסור נשם במפעל החלוצי הזה, החלוציות הזאת צריכה להירקב, ולא בגלל שקרה כך וכך, אם היה אחרת, אם היינו, אני יודע מה, אם ז'בוטינסקי היה מצליח יותר, או אם היינו, היו יותר תלמידים לברל כצנלסון, או אני יודע מה, אז זה לא היה ככה. לא, יש בזה סדר אלוקי, זה חייב להיות ככה. המציאות הזאת של חלוציות, שהיא בנויה על דעות של חול, היא חייבת להירכב. ביטוי מפורסם שהרב מזכיר במאמר שלו על ירושלים. זה ידוע, אבל לא כולם יודעים שאת המאמר הזה הרב כתב לא בביטאון של המזרחי או הפועל המזרחי, ולא באלון של המכינות או של ישיבות ההסדר. את המאמר הזה ירושלים הרב כתב בביטאון של התנועה הציונית הכללית, ושם הוא דבר על הציונות החילונית. הוא אומר, הרעיונות של הציונות החילונית הם רעיונות שיש בהם כדי להמית עם חי, ועל אחת כמה וכמה שאין בהם כדי להחיות עם מת. ככה הביטויים שהרב משתמש על התרבות החילונית, על הציונות, הרעיונות של הציונות החילונית. ולכן כל המעטפת של הציונות החילונית חייבת לרכב, כדי שלא ייבנה כאן איזה תלאי, איזה ציונות שהיא חילונית, ועל גבי הבונים עוד קומה אחת, עוד... אלא צריך לבנות משהו שאומנם יש בתוכו גרעין פנימי, נשמתי. לכל אדם מישראל יש גוף, נפש, רוח, נשמה.
הגוף שלנו והבשר ודם, זה מה שאחרי שהנפש עזבת, אז הוא נשאר כמו אבן דומם ונרכב, וחתיכת בשר. הנפש זה החיות שיש בתוך הגוף, כל התהליכים שמניעים את הגוף, מה שהיוונים קראו הויטליות. הרוח זה הצדדים המיוחדים לאדם, שבהם הוא חושב, הוא רוצה, הוא בוחר, הוא לומד, הוא יוצר יצירות, זה שייך לרוח האדם. הנשמה זה הצד הפנימי שהקדוש ברוך הוא נותן בנו. על זה אנחנו אומרים כל בוקר, אלוקיי, נשמה שנתת אבי טהורה היא. זה צד מוחלט, זה לא שייך אלינו. הרוח היא באמצע, היא קושרת את הנשמה. מה התפקיד של האדם? האדם ברוח שבו, בכוח הדיבור שבו, הוא צריך ללמוד תורה. כלומר, לפגוש את החוכמה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ומתוך כך לעשות, להנהיג את כל החיים שלו. והוא צריך להתפלל, כלומר, לפנות אל הקדוש ברוך הוא. הרב אומר בהקדמה לעולת ראייה, היסוד לתפילה זה לדעת שהנשמה מתפללת תמיד. את הרוח, רוח אדם זה רוח האדם היה, אמרו רוח ממללה, רוח מדברת, רוח זה הדיבור. העיקר של האדם זה הכוח הדיבור, שבו המחשבה שמתבטאת בדיבור, צריך בזה לבטא את הנשמה שבו. הנשמה שבו יודעת תורה, דבקה בתורה. הנשמה שבו מתפללת תמיד. הוא צריך עכשיו לבחור, להחליט, ללמוד, לרצות, לבטא את זה בתורה ובתפילה. מתוך כך, אחר כך, כל חלקי החיים שלו, כל הרימה חברים, כל השסה גידים שלו, צריך להתאים אותם אל מה שיש בתוך הנשמה שלו. אז אלו הן מדרגות החיים של האדם. גוף, נפש, רוח, נשמה. כותב נפש החיים שיש עוד מדרגה, עוד יותר עליונה. זה שורש הנשמה. שורש הנשמה... זה מדרגת החיות, חיה. החיות העליונה זה שורש הנשמה. מה זה שורש הנשמה של כל אחד מישראל? הקשר שלו לכלל ישראל. כלל ישראל, כנסת ישראל, ירושלים. זה שורש הנשמה של כל אחד ואחד. מתוך שורש הנשמה הזה הכללי, כלל ישראל, כנסת ישראל, מה שמתגלה בירושלים, לא זז השכינה מכותל המערבי, מתוך זה מתגלה נשמה, נמשכת נשמה לכל אדם ואדם ישראל באופן פרטי, שהיא סגולה עליונה מוחלטת, אי אפשר לקלקל אותה, אי אפשר לעשות אותה שום דבר. אפשר לתת לה להתגלות ברוח, מתוך זה בנפש ובגוף, עד שצדיקים זוכרים שאפילו הגוף שלהם מתקדש כל כך, שבקבר הוא לא נרכב. כל כך נעשים זה, ולא מתים, גם כשהם מתים נשארים חיים, ממשיכים לדבר. צדיקים בינם לבין עצמם מדברים, אפילו בקבר. ככה רואים בגמרא בבטרה. לא, החיים מקיפים את כל המדרגות החיים. למה אני מזכיר את כל זה? מה זה נוגע לעניין שלנו? אני אומר, ככה זה בכל אדם ואדם, ככה זה גם בתנועות חיים של שסומכות באומה, גם כן יש מדרגות שונות. אם אנחנו לוקחים את התנועה הציונית, החלוצית, שדיברנו עליה עד עכשיו, אפשר לדבר על הגוף שלה. הגוף שלה זה הטרקטורים, הטוריות, אני יודע, האנשים, הקיבוצים וכו' וכו'. הנפש שלה זה... תנועת חיים, יש איזה חיוניות, יש איזה רוקדים הורה בלילה, ויש איזה רגשות טבעיים, שמושכים אותנו וסוחפים אנשים לבוא ולהתמסר למפעל הגדול הזה. יש רוח. מה זה רוח? רוח זה המאמרים. הרבה מאוד ספרים נכתבו, מאמרים נכתבו, החל מרומא וירושלים, אני יודע, נדמה לי שזה אחד החיבורים הראשונים של משה הס. ובדרך המון דברים שנאמרו ונכתבו, הרב כותב בהרבה מקומות, שהנשק של הדור שלנו זה העת, עין תת. אנחנו צריכים גם לרכוש אותו. זה הכוח. היום אנחנו לא מבינים מה זה, מי בכלל יודע לקרוא כמה אותיות. מקסימום היום מי שקורא, קורא את האותיות הגדולות בעיתון. ואם זה מעניין אותו מאוד, קורא קצת יותר, וזה המציאות שהיום. לא מכירים את זה. אבל אז, אנשים היו קוראים, והיו, המאמרים האלו היו משפיעים ובונים והיו עסוקים בזה ומדברים על זה.
זה הרוח. זה הרוח שהוביל לנו. אבל יש עוד מדרגה יותר עמוקה. זה הנשמה. אם אנחנו שואלים את עצמנו, מה באמת דחף את כל המפעל הציוני הזה? המאמרים של משה הס, הנאומים של הרצל, הספרים שכתב אחד העם, או אלף דלית גורדון, או זה מה שדחף את זה? לא. הנשמה דחפה את זה. זה התגלגל דרך הדבר הזה, אבל הנשמה הגיעה את קץ. כל התור נשמע בארצנו. משהו פנימי דחף את זה. זה כמו איזה אדם חולה, מרותק למיטה, זמנים, המון זמן, ובינתיים יודע מה שעובר עליו שם במיטה, וזה, ופתאום משהו, איזה תהליכים פנימיים עברו עליו, משהו אצלו התרפא. בגוף שלו, הרבה פעמים תלוי בעיקר בנפש, על פי רוב. משהו בפנים מתרפא, זהו, הגיע הזמן שצריך לעבור. עכשיו בדיוק מגיע מישהו, נותן לו איזה חוברת, אומר לו, תחשוב ככה, תעשה ככה, תאכל גזר, 30 כפיות גזר ביום, ואני יודע מה אתה עושה, ואתה תהיה בריא. אז הוא עושה את זה, וקם, עומד על רגליים והוא בריא. אבל מה שבאמת הבריא אותו, זה שהתהליכים הפנימיים גמרו לפעול את פעולתם, והנה הגיע הזמן. ומה שבאופן עוד יותר פנימי הבריא אותו, זה שלכל אדם יש תפקיד, והקדוש ברוך הוא יודע איתיו ורגעיו של כל אדם ואדם. ועכשיו הגיע הזמן שאדם הזה ימלא את תפקידו, יכול להיות שחמש שנים הוא נרכב שם במיטה באיזה, לא יודע איפה, לעלינו בית לוינשטיין, לא יודע איפה, אבל עכשיו יש לו תפקיד למלא. לא משנה מה התפקיד שלו, יהיה ראש ממשלה, או שהוא פשוט ילך ויתחתן, ויהיה לשני ילדים, ויקים את המשפחה שלו, או שיהיה מנקר חובות, או לא משנה, לכל אחד יש את התפקיד שלו. וכשהגיע הזמן צריך למלא את התפקיד שלו, אז הוא מתעורר וקם. וזה מתגלגל דרך זה, מתגלגל דרך זה, ובדיוק הגיע איזה רופא לארץ, ובדיוק, אני יודע מה, אז הרבה דברים שזה מתגלגל. ככה התנועה הציונית. הגיע הזמן שכנסת ישראל מעוררת את הדור, שורש הנשמה, משורש הנשמה נולדת הנשמה הגדולה והמופלאה הזאת של הדור. של הדורות האלו, מה שרב מלמד אותנו במאמר הדור. וזה מתגלה דרך רוח. איך מה מביא? לכן יש שונים לחלוטים, מגוחכים ועלובים. לא רק זה. הם באמת ההפך מה שהנשמה רוצה. אם נחזור למשל הזה שלנו, התגלגל לשם לחולה הזה שלנו איזה נטורופט, שמשהו נתן לו, אחר כך התברר אחרי שנים, כל המחקרים הרפואיים, זה היה יכול להרוג אותו, את החולה הזה. אבל זה נראה לו שהקים אותו על הרגליים. זה באמת ההפך הגמור. מכל מה שהוא היה צריך, ומכל משהו זה, נתן לו, אני לא יודע מה, לאכול וזה, והוא היה לו בעיות לב, זה הכי מזיק ללב. אבל זה הגיע הזמן, והקדוש ברוך הוא קבע שיש לו תפקיד, והוא קם ועמד על רגליו, ומילא את תפקידו. אז בתהליך הזה שלנו, זה כמו התהליך שעובר על הגרעין, הריבוי הכמותי, המסה הכמותית של הגרעין נרכבת, העטיפות החיצוניות, ה-DNA, RNA, אני יודע מה, הנקודה הפנימית שיש בזה, זה אצלנו הנקודה הנשמתית, היא תמיד נשארת. והיא זו שצריכה לצמוח כעת צמיחה חדשה. מתוך מה היא צריכה לצמוח? היא צומחת מתוך החיבור עם האדמה. חיבור עם האדמה. הגרעין הוא פרט. האדמה היא כלל. הגרעין נרכב, מתבטל אל האדמה, בעצם הופך להיות חלק מהאדמה, שואב הרבה מאוד כוח מהאדמה, מקבל מהאדמה הרבה, מתוך זה הוא הולך וצומח, חוזר וצומח. מהי האדמה שלנו? האדמה שבה כל הגרעינים, שבכל התנועות ההיסטוריות, החיוביות, אפילו השליליות, אפילו התנועות המשיחיות, משיחיות השקר, וכל מיני תנועות שהיו, או להבדיל, תנועת החסידות וכדומה, כל מיני תנועות שהיו בעם ישראל, בכל הדורות, בצדים החיובי, התנועות החיוביות, או אפילו תנועות שהיו בהם, רובם היו צדים שליליים. הכל נזרע באדמה. האדמה זה
אתם תהיו לי ארץ חפץ, זה כנסת ישראל, שהיא תורה. תורה. האדמה הזאת היא כולה ספוגה תורה. קודשא בריך הוא, אורייתא וישראל חד הם. כלומר, התהליך, מה שהרם קורא לו תהליך התשובה, תהליך התשובה, כלומר, השווה של כל התנועות ההיסטוריות, אל המקוריות שלהם, ומתוך כך קבלת כל עוצמת החיים החיובית שלהם, בהופעה של כל התנועות האלו מחדש, בצורה האמיתית והנכונה והנצחית, לא הזמנית והמתפוררת, כמו שאנחנו רואים היום, רטרואקטיבית ביחס לתנועה הציונית, מצד הגלוי והחיצוני שלה כמובן, ההשבה של כל התנועות אל הערך הנצחי שלהם, זה לקחת את כל התנועות האלו, והן צריכות לעבור תהליך ריקבון, זה לא התפקיד שלנו, זה קורה מעצמו, צריך להשיב אותם, לשתול אותם באדמה שלהם, כלומר, ברוח האומה האמיתי, העמוק, השורשי, היסודי, שספוג כולו ברוחה של תורה, שהוא מאוחד עם רוחה של תורה, עם ההסתכלות של תורה על המציאות, שהוא מופיע כולו מתוך התורה. הסתכל ואורייתא וברא עלמא. שתי צורות של הסתכלות על התורה. אפשר להסתכל על התורה בתור, זה לא משנה מה אומרים, מה מצויר בנפש שלנו. אפשר להסתכל על התורה בתור, יש עולם, אבל צריך להדריך אותו. אפשר להדריך אותו הדרכה, אני מדבר על הסתכלויות של קודש, לא הסתכלויות של... שהסתכלות של אחד העם על התורה. יש עולם, אבל צריך להדריך אותו, אפשר להדריך אותו בדרכה מוסרית, פשוטה, תעשה ככה, תהיה טוב, מה שכולם יעשו ויהיה טוב, וזה כל המון דרכים שדברו בהם פילוסופים. אפשר גם שריבונו של עולם ידריך אותנו איך טוב לעשות. הוא ברא את העולם, הוא יודע איך נכון, הוא יודע הכל, אנחנו לא יודעים, והוא יודע, והוא מסביר לנו ומדריך אותנו, איזה דרך אנחנו צריכים ללכת בה באופן אישי, פרטי, שנוכל להתקדם, להגיע לעולם הבא, כמו שאומר סרט ישרים, באיזה דרך עם ישראל צריך ללכת בה ולהתקדם בה, באיזה דרך מדינת ישראל צריכה ללכת כדי להגיע, ללכת בדרך טובה וישרה במסילת ישרים, להגיע לאן שצריך להגיע. זה מבט אחד, הוא נכון, והוא צודק, והוא לא מספיק. מבט יותר עמוק, הסתכל באורייתא וברא עלמא, זה הולך הפוך. זה לא שיש עולם, יש מציאות, יש אנושות, עכשיו, קדוש ברוך הוא מדריך אותה. אלא ההדרכה היא קודם יסוד הפנימי שמתוכו הכל נבנה. התורה היא הסוד, היא החוכמה. בראשית ברא אלוקים, מתרגם התרגום הירושלמי, בחוכמתה ברא אלוקים, בחוכמת התורה. התורה היא החוכמה הפנימית, המחשבה הפנימית, שכל העולם כולו הוא הוצאה אל הפועל שלה. של המחשבה הזאת, כמו אדם שחולם איזה משהו, יש לו איזו תוכנית גרנדיוזית, ואחר כך לאט לאט הולך ומממש אותה. כל ההתממשות הזאת זה רק הוצאה אל הפועל של המחשבה הפנימית, של הרצון הפנימי, מחשבה ורצון, שתי בחינות בגדול. וכמו שהתורה היא הסוד הפנימי, הסופן הפנימי, הרצון הפנימי, הרעיון, האידאה הפנימית של כל הנבראים כולם, כך היה האידאה של כל ההיסטוריה כולה, של כל המאורעות כולם. וממילא כל מאורע, כל תנועת חיים, אפילו פרטית, יחידית של כל אחד ואחד מאיתנו, על אחת כמה וכמה תנועת חיים לאומית של האומה, שאנחנו משיבים אותה אל התורה, זו השאלה למקורה, אל המקור הכללי שלה. אז התנועה הפרטית הזאת היא נרכבת בהרבה צדדים, כמו הזרע שנרכב, על ידי זה היא באמת מתבטלת אל האדמה הכללית, אדמת הקודש, אל התורה, אל הרוח שספוגה בכלל בכללות כנסת ישראל, שהיא הארץ שלנו, ומתוך כך היא צומחת בכל מלוא כוח הצמיחה שלה. אלה שבגרעין אין לנו מה לעשות, אפשר להשקות, לדשן, לזבל וכו' את הלכים עצמיים. בתהליכים הרוחניים האלו שאנחנו עוסקים בהם כעת, יש לנו חלק מאוד מאוד חשוב. בראש ובראשונה, בהכרה ובידיעה. זה שהחקלא יודע שהגרעין נרכב
והוא מקבל כל מיני כימיקלים וחומרים מהאדמה וצמח, זה אין לזה שום משמעות. ידע או לא ידע, זה היינו אח. ילד יכול לקחת גרעיני חיטה, זרוק אותם סתם באדמה, כי אין לו מה לעשות עם זה, וזה יגדל. זה גם נכון לגבי תהליכי הגאולה, אבל כפי המידה שאנחנו מאמינים בזה ויודעים את זה, עוד לפני הכל, לפני שאנחנו באים להיות חלוצים ולעשות מעשים, לדבר דיבורים. האמונה הזאת והידיעה הזאת היא בנמשל, יש לה עוצמה אדירה. היא מקור הכוח, מקור העוצמה. האמונה הזאת, הידיעה, הלימוד, התורה, התורה הזאת, זאת תורה שלמה, תורת הגאולה. זה שאנחנו יודעים וחדורים בתורה הזאת, בתורת הגאולה הזאת, זה עצמו נותן כוח, זה זרז, קטליזטור של כל התהליך. מיישר את כל התהליך, מקל על הרבה סיבוכים ואיסורים שבתוך התהליך הזה. זה בראש ובראשונה. כוחה של האמונה. אחר כך מתוך זה צריך לדעת איך אנחנו ממשיכים ופועלים. שלום, שבוע טוב.